אני ממנה אתכם עכשיו להיות היועצים העסקיים של העסק הזה, ומעניין אותי מה אתם הייתם עושים. מדובר במכללה שרוצה לעלות מיחס סגירות של 20-30 סגירות, אבל אין לה כסף להוציא יותר על פרסום. אנחנו נתקלים בזה לא מעט, אומר, אם היה לי יותר סגירות, היה לי כסף להוציא יותר על פרסום. אני לא יכול להוציא יותר על פרסום. איך הצלחנו תוך חודש וחצי להגדילה מ-20-30 סגירות בלי לשנות את תקציב הפרסום שלה? תגידו לי אתם מה הייתם משנים, התהליך הולך כך. הבן אדם מפרסם באינטרנט, מהפרסום באינטרנט מתקבלות פניות, חוזרים לאותן פניות, מתאמים פגישה, בפגישה מנסים למכור, לא תמיד זה מצליח, ויש תלמיד ויש סגירה, או שאין. מהו אותו שלב שאנחנו זיהינו שכל כך היה חסר במערכת, ומיד הצלחנו לתקן אותו, והסטטיסטיקה עלתה? אז שימו לב, לא, זה לא הקמפיין, זה לא השיפור של התמונה, זה גם לא עוד פוסט יפה באינסטגרם, ואפילו לא אימון של אנשי המחירות. זה גם לא הזמן שלקח להם לחזור. זה משהו אחד שקורה באמצע בכל מי שמתעסק באותה שיטת מחירה, והרבה מכם עוסקים באותה שיטת מחירה. יש שלב אחד נסתר, שברגע שזה עובר מהאיש שמתאם את הפגישות, שעושה את הטלמיטינג, לאיש מחירות, נופלות שם המון המון עסקאות. השלב הזה נקרא הברזות. שמעתם נכון. הרי אם תחשבו על זה, מבחינת הבחור שעושה את הטלמרקטינג, למעשה הוא תאם את הפגישה לנציג מחירות. נציג המחירות המתין לפגישה והפגישה לא הגיעה. בוא נגיד שמתוך 6 פגישות באותו יום, רק 2 לא הגיעו. אגב, לרוב היחס הוא הפוך, יחס הברזות ממוצע, ככל שאני מסתכל על זה בעסקים, הוא לצערי 50%. יש עסקים שזה מגיע אפילו ל-70%. אפשר גם את זה לשפר, עשיתי על זה סרטונים בעבר, לכן לא התמקד בזה כרגע, אפשר להוריד את זה אפילו ל-20%. אין 0 הברזות, תשכחו מזה. עכשיו בוא נגיע בחזרה למה שדיברנו. מה שקורה זה כשהנציג טלמיטינג למעשה תיים את הפגישה, הוא סוגר את הליד במערכת. איש המחירות מבחינתם הוא לא קיבל את הפגישה, הליד לא עבר אליו מעולם. ופה נהיה לנו סוג של משולש ברמודה שנקרא הברזות. כל מה שצריך לעשות זה להוסיף בן אדם שעובר בסוף היום על היומן, והופך את ההברזות ללידים חדשים לאיש מחירות שטיפל בהם בפעם האחרונה. הוא בעצם מחזיר את זה וקורא לקמפיין הברזות, כשמו כן הוא. כל מה שאנחנו צריכים להגיד, שים לב, ליאור בסוף לא הגיע לפגישה, אני מתאם לך אותו שוב כדי שתתאם איתו פגישה. רוב האנשים בשלב הזה במערכת פשוט סגרו את הלידים. כל מה שעשינו כדי להקפיץ את המחירות מיידית באותו עסק זה להוציא את כל אלה שהבריזו ולהציע להם תאום מחדש. דרך אגב, את זה אפשר לעשות גם בקמפיין וואטסאפ עם בוט באוטומציה מלאה ולהחזיר אותם אלינו. רוצים לדעת עוד פנינים שכאלה ואיך להקפיץ את המחירות שלכם? בדיוק בשביל זה אני עושה סדנה ביום שישי, כנס שנקרא אומנות הפולו-אפ. הוא עולה 97 שקלים, זה הכל. פחות מליד, מבן אדם שמגיע אליכם לפגישה ואתם תצליחו לעשות מזה עולם ומלואו. אז זה עולה 97 שקלים, במתנה כל אחד יקבל את הספר שלי, מחירות ללא כפפות. אז אני מקווה מאוד שתספיקו להירשם מהר, כי יש לי רק 60 מקומות באולם וזה הולך להתאפס ממש ממש מהר. כי אין עוד אף אחד שמלמד איך עושים פולו-אפ ואוטומציות בתהליכי מחירה כמונו. מציע לכם להירשם מיד. אנחנו נתראה בכנס או בשיעור של מחר. שיהיה אחלה יום. ביי ביי.